תראו איזה תמונה שמחה של קבוצת נערים, ילדים קטנטנה. פשוט מקסימה. ואני הייתי רוצה עוד להכניס פה קצת חיים. האם זה ניתן? הפרק שאני לוקח אתכם אליו זה הפרק של הפיינט והאימג' ספרייר. דווקא בואו נתחיל הפעם בשני. האימג' ספרייר. יש לכם פה סדרה של נושאים, כמו שאתם רואים, שאתם יכולים לפזר פה על הילדים עצמם. למשל, בעלי חיים. אני כאן מריץ פה. אפשר לקבוע קצת את הגודל שלו כזה קטן. ויש פה עוד כל מיני תכונות של פיזור, של טרנספרסי, של זוויות שאתם יכולים לבקש. איך אתם רוצים? האם אתם רוצים סיקוונס אחד אחרי השני? האם אתם רוצים רנדום? או על פי הכיוון שאני מושך את ה... יפה. אז זה כאן בעלי חיים עצמם. ויש פה עוד כל מיני בוטל. כל מיני בקבוקים שונים שאנחנו יכולים, אחרת לא מתאים לילדים. מה עם כפתורים? אז אם ניקח את הילדה הזאת ונפזר לה קצת כפתורים ככה במרכזה, ולחמוד הזה נעשה לו איזה מין שרשרת, יכול כמה זה חביב. כל אחד כאן יותר נחמד מהשני. אז זה בערך הרעיון של הספרי, כמו שאתם רואים שיש לנו כאן, האימג' ספרי שיכול ככה להכניס לכם קצת חיים בעבודות שלכם. בואו ניקח תמונה אחרת. והנה יפהפי יש לנו מהתמונות הקודמות, ואנחנו נלך הפעם לאפשרות הבאה של הפיינט. אבל שימו לב, תחזיקו חזק. תראו כמה סוגי פיינט יש לכם כאן, כל מיני אפשרויות של, למשל את האיירבראש, ואיזה סוג של איירבראש אתם רוצים, תגדירו כאן. כמו שרואים, אפשר לשנות ולבחור את ה... זה מעין חתימות, כמובן אם אני אגדיל את ה... ועשה כאן אחוזים של שקיפות, למשל 55% שקיפות, זה משהו כבר מעין חותמת של... אם אני אמשיך זה ימרח, אבל אפשר לעשות את הלוגו הפרטי שלכם ולהכניס אותו כאן כחלק מהמערכת. מה עם ספרי? רק תגדילו קצת את ה... רואים פה, אני, יש לי מעין גרפיטי ביד, ואני יכול לבחור כאן ולפזר פה את הצבעים ככה בצורה יפה ונעימה על המשטח שלנו. ויצרנו כבר תמונה אחרת לגמרי. אז זה הרעיון כאן של כל הסוגים השונים. כאן, ספרי קן, שזה כאילו... עם... נקודות כאלה קצת עדינות, וגם בוחרים פה את הצורה המסוימת, מותו אריה, אבל בעזרת הספרי קן החדש. מה עם עיפרון עדין? אני מבין שהנקודה כבר ברורה, ואתם כאן מתים כבר לאחוז באחבר ולהתחיל לייפות את הציורים שלכם, אז הכלים שלנו כאן, אלה ואחד אפשרויות כאן של כלים, שאתם צריכים פשוט לבדוק אותם ולראות את ה... אפשרויות כדי שאותות לכם. האמת היא שזה תחום שמי שמתמחה בו עושה בו דברים מדהימים. בחלק מהמקרים ככה אנחנו מייפים קצת תמונה וכו', אבל יש ממש אומנים שבעזרת הכלי הזה יכולים להפוך את התוכנה המדהימה הזאת, קורל פוטו פיינט, לממש כלי ציור ולצייר ולסרטט בשילובים אלה של סוג הכלי כאן, האם הוא משתמש במחק כזה או בכזה, בעוצמות המתאימות ובשקיפויות, וממש מחליף לו את האפשרות לעשות את זה בצורה ידנית.